אם יש בן אדם אחד במדינה שיכול לתת אינפורמציה איפה יש נפט, זה רק אורן זרף. כל החזונות שלך על הפנים. מה שמדהים, איך בנו את הדבר הזה, אה? האמת שאני עד עכשיו לא יודע מה אני עושה פה. קמתי חברה עם תום קשתי. אוי. אמן, שיהיה לנו הרבה נפט. כמו שאתה מתנהג, אורן, חבל לך על הזמן. אני לא יכולתי סבור רגע אחד בלעדיו. אני מיליונר! משהו פה משובש לגמרי. אולי אנחנו הפריירים? ברור. I'm the king of the world. Whoa, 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 whoa! הקודחים, סדרה חדשה, בקרוב בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.